רשת. היה לנו, כמה תולעים היה לנו פה? שמונה תולעים היו לנו בקופסה, תזהר לא להפיל את הקופסה. והכביש, נוקאי. היה לנו עכביש אחד ושמונה תולעים. עכביש אחד. עכשיו יש לנו שבעה תולעים. ועכביש מנמן יותר. הרשת שהוא טבע פה פשוט מדהימה. אני לא חושבת שהמצלמה אפילו יכולה לקלוט עד כמה שהיא מדהימה. יותר מדי פשוטה. אבל אני מאוד מקווה שאני מצליחה להעביר את הדבר היפה הזה. חבל שלא צילמתי את זה לפני שהפכתי את הקופסה. אוקיי, עכשיו נניח את זה בצד לעוד יומיים. ונראה איך הכל מתפתח. אולי נראה את העכביש רגע. אוקיי, אולי נראה את העכביש. אתה רואה את העכביש? לא לגעת בקופסה, לא לגעת. תרחק, תרחק. That's a balloon. Yeah, an ellipse shape. Don't you like to see spiders and stuff, guys? You like mommy?